שלום, ברוכים הבאים לערוץ שלי, קוראים לי קלרה והיום אני מסבירה לכם איך להכין קרפ צרפתי. זה מאוד קל וממש טעים, אני אשים כמה תמונות מהתוצאה בצד. אז אם אתם אוהבים את המתכון, אני מאוד אשמח שתשימו לייק ותירשמו לערוץ לעוד תוכן כזה. ועכשיו נלך למטבח. אתם צריכים 250 גרם חלב, 125 גרם קמח, 2 כפות שמן, 2 ביצים וכף או 2 של משהו כדי טעם. אפשר אלכוהול שאתם אוהבים, לדוגמה רום מאוד מתאים, או טיפה תמצית וניל או מזער, מה שאתם רוצים. אפשר גם להוריד את זה. בתוך הבלילה שלי אני לא רגילה לשים סוכר, בגלל שבצרפת אנחנו אוכלים את הקרפ גם מתוק אבל גם מלוח עם גבינות וכאלה. אבל אם אתם כבר יודעים שתאכלו את זה רק מתוק, אז אתם יכולים להוסיף כף סוכר. אוקיי, כל מה שאתם צריכים זה מטרפה וקערה. וכדי שלא יהיה גושים בתוך הבלילה שלי, יש לי שיטה, זה שאני עושה את זה מאוד סמיך, ואז אני מוסיפה את החלב בהדרגה. אז קודם אני אשים את הקמח, ואני מערבבת עם הביצים. ואני מוסיפה טיפונת חלב, רק כדי שזה יהיה אפשרי לערבב את הכל ביחד. אני מערבבת עד שאני אקבל משהו באמת חלק. אוקיי, עכשיו הכל יחיד, אז אני יכולה להמשיך. אני מוסיפה את השמן. ואז אני מוסיפה את החלב, אבל לא הכל במבט אחת, בהדרגה. וכשהכל מעורבב, אני מוסיפה עוד. ואז באחרון אני מוסיפה את האלכוהול שלי. וזו הבלילה שלנו בסוף הערבוב. אתם מקבלים משהו מאוד חלק ונוזלי, בלי גושים. עכשיו צריך לתת לזה לנוח שעה בעיקרון, אבל קודם כל אם אתם לא מחכים זה לא יהיה כזה נורא. זה סתם עניין של גלוטן, הקרפ עלול להיות טיפה יותר אלסטי בלי. ודבר שני, יש לי שיטה, אם אתם משתמשים בחלב שהוא טיפה חם, לא רותח אבל לא קר מהמקרר, אפשר לחכות רק 10 דקות או רבע שעה, ואז הבלילה שלכם תהיה מושלמת כאילו חיכיתם שעה. אוקיי, זה כל הכלים שאתם צריכים. הבלילה כמובן, מצקת, מרית, מרבט, יש לי מרבט שטוחה מיוחדת לקרפ, אבל זה יעבוד אותו דבר במרבט רגילה, צלחת כדי לשים את הקרפ כשזה יוצא, וטיפה נייר, וכרית עם שמן כדי לשמן את המרבט מדי פעם. אז עכשיו נתחיל. אני משמנת את המרבט ואני עושה את זה עם נייר כדי להוריד את השמן המיותר. אני לוקחת טיפה מהבלילה, שמה אותו, אני עושה את התנועה הזאת באותו זמן כדי לפזר את הבלילה. אחרת אתם מקבלים קרפ שהוא מאוד עבה. אני יודעת שזה מוכן ושאפשר להפוך את הקרפ כשהצד מתייבש ושאפשר להוריד את הקרפ מהמרבט בקלות. אז אני מכניסה את המרית מתחת, אני בודקת את הצבע, אולי עוד טיפה.
כשאני רואה שזה כאילו זהב מתחת, אז אני הופכת את הקרפ. ואני מבשלת את זה עוד 20 שניות וזה יהיה מוכן. אז אתם רואים, זה כל הקרפים שקיבלתי, נראה לי שיש איזה 7 או 8. זו כמות קטנה, אבל כמובן שאפשר להכפיל את המתכון ולעשות לכל המשפחה. ועכשיו אפשר למלא אותם עם תוספות ולאכול בתיאבון. הקרפ שכולם אוהבים זה קרפ נוטלה, אבל עכשיו אני שמה לכם כמה תמונות כדוגמה ממה שגם אפשר לעשות. אם אהבתם את המתכון, תשימו לייק ותקליקו עליי כדי להירשם לערוץ ולראות עוד תוכן כזה בעתיד. נתראה בסרטון הבא.